אבל זאת עובדה. תלמידי החוג למדע המדינה באוניברסיטת בר אילן התבקשו להכין עבודת מחקר ביקורתית על הפונינט, הפוני של נינט. ערב טוב לדוקטור עטרה פרנקל פארן. ערב טוב. תסבירי לי מה לפוני של הכוכבת ולמחקר האקדמי. טוב, אז הפוני של נינט, עם כל הכבוד, משמש בעצם לדיון עמוק יותר בתיאוריות ביקורתיות נאו-מרקסיסטיות שאמורות לבחון את אמצעי התקשורת והתפקוד שלהם. זאת אומרת, במילים אחרות, התלמידים למדו מהי אסכולת פרנקפורט, מה היא אומרת. ואת אומרת להם, בואו נבחן את התיאוריה הזאת באמצעי עכשווי. אכן. במשך שנים התלוננו שהאקדמיה מנותקת מהעם ומהאקטואליה, אז בבקשה. אפשר לחבר גם אידיאולוגיות לתופעות תרבותיות עדכניות, והסטודנטים, אני חושבת, נהנים יותר לעשות עבודה מהסוג הזה, מאשר לחזור ולדוש באותם עניינים מלפני עשרות שנים. בואי בשקט בלי שאף אחד, בעיקר מהסטודנטים, ישמע, תגידי לי, מה הקשר באמת בין אסכולת פרנקפורט לפוני של נינט? אז זהו, שזה קצת בעייתי, כי הם עוד לא הגישו את העבודה, ואני יכולה להכתיב להם עכשיו, אבל התיאוריה בגדול מדברת, מנסה להסביר את כישלון החזון המרקסיסטי. והיא מפנה אצבע מאשימה כלפי אמצעי התקשורת והתפקוד שלהם, כשהאמירה המסכמת היא שבעצם תאגידים כלכליים מסחריים שולטים בשוק הבידור, ובאמצעות השליטה הזאת הם מצליחים לשמור על הסדר הקיים הפוליטי, הכלכלי, ובעצם הדיספונקציה המרדימה של התקשורת תורמת לזה שאנחנו תרתי משמע נרדם מול הטלוויזיה ונחשוב שיש לנו באמת איזושהי השפעה על העולם, מי שמצביע ב-SMS משפיע, אבל במקום להתעסק עם שחיתות פוליטית או עם מחדלים ביטחוניים, אנחנו מתעסקים עם הפוני של נינט, והאמריקאים היום מתעסקים עם הקרחת של בריטני ספירס, וזה דרכו של העולם כנראה. אין ספק, דוקטור, שאת יצירתית מאוד, מה גם שלמדתי היום שאני בעצם דיספונקציה של התקשורת. אני רואה פה אגב את הרשימה הביבליוגרפית. הסטודנטים מרוצים מהיוזמה היצירתית הזאת? סטודנטים מרוצים? לפי הטוקבקים יש כאלה ויש כאלה, אתה יודע, זה גם קצת בעייתי להעתיק עבודה משנה קודמת, אם עושים עבודה על הפוני של נינט. זה נכון. מעניין אותי מה תעשי בסמסטר הבא, לאן תלכי אז? בסמסטר הקודם נתתי עבודה על לאומיות בגובה דשא, על ספורט וכדורגל, אז עכשיו לבנות נותנים על הפוני של נינט. את אגב מסוגלת ליהנות משיר של נינט טייב? בהחלט שאני מסוגלת ליהנות. מצוין. הדוקטור עטרה פרנקל פארן, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה רבה לך. בהצלחה לסטודנטים שלך. תודה. עוד הפסקה.